אז אחר כך, אחרי שאני אדבר, שוב נשמע דברים, איך להצליח בספרינט הסופי, כמו שקוראים לזה. שאלה, איך לא מתייאשים? איך לא מוותרים? יש מצוות שאני מנסה להתקדם בהם כמה שנים טובות ושום דבר לא מתקדם. וגם כשאני מתקדם, אני חוזר אחורה. האם הקדוש ברוך הוא עדיין חפץ בנשמה, בנשמה כזו, הנכנעת לחומר כל פעם מחדש? זו שאלת השאלות, ולכן יש עליה ארבע תשובות. כלומר, אדם עושה תשובה פעמים רבות ולא מצליח. תשובה ראשונה, מה פירוש לא מצליח? לא מצליח במה? לא מצליח להביא תוצאות, או לא מצליח בהתעוררות. ההתעוררות לעשות תשובה ההתעוררות לעשות תשובה, בסדר עכשיו? כן? ההתעוררות לעשות תשובה היא בעצמה תשובה. גם אם האדם לא עשה תשובה. כמובן לא רק התעוררות תיאורטית. התעוררות, מאמץ. ניסיון, גם אם אין תוצאות. זה לא נקרא שהוא לא הצליח. לפום צערה אגרה. ההשתדלות היא כבר חלק מן ההצלחה. תפילה לפני הלימוד. שאנו רצים והם רצים. אנו רצים ומקבלים שכר, הם רצים ואינם מקבלים שכר. למה לא מקבלים שכר? נגר לא מקבל שכר, חשמלאי לא מקבל שכר. תשובה, אומר רב יצחקים. הם מקבלים שכר רק אם יש תוצאות. אתה מקבל שכר גם אם אין תוצאות, על עצם המאמץ. חשמלי לא יכול לומר, התאמצתי שעתיים, באמת, באמת, ולא הצלחתי. אני לא חייב לשלם. אבל אדם התאמץ ללמוד גמרא ולא הבין, הוא מקבל שכר. התאמץ לעשות תשובה ונכשל שוב. הוא מקבל שכר. גם על הדבר הקטן הזה. או כמובן, עוד פעם, לא מדובר התעוררות, התלהבות ולא לעשות כלום. לא. הוא עושה. אני מנסה להתקדם. גם כשאני מתקדם, אני חוזר אחורה. אבל הוא התקדם. משל, למה הדבר דומה? פרקי אבות, פרק ג', פרק ב', פרק ג'. הכל לפי רוב המעשה. נו פשיטה.
עשית הרבה מעשים, הרבה שכר. אומר הרמב״ם בפירוש המשניות, מה עדיף? לתת 100 פעמים צדקה שקל, או פעם אחת 100 שקל? 100 פעמים שקל. אנחנו לא יודעים פה מצד העני מה יותר נוח לו. זה אפשר לסדר. למה? כך אומר הרמב״ם, וזה מובא בהרבה ספרים. כי הוא יתאמץ הרבה פעמים. הוא יתאמץ 100 פעמים לתת צדקה. אף על פי שהוא נתן מעט. ולכן, גם זה, גם אם עושה תשובה ונופל, עושה תשובה ונופל, זה נקרא תשובה. קושיה. אומר הרמב״ם בהלכות תשובה פרק ב', ומה היא תשובה גמורה עד שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לכסלו עוד. וזה גם להמצא של הרמב״ם. זה גמרא. היחידה מתשובה, בעל תשובה, כיוון שאותו מעשה בא לידו והוא לא חטא. קושיה, תשובה, התשובה בקושיה עצמה. כי הרמב״ם מוסיף מילה, איזוהי תשובה גמורה. אם הוא אומר תשובה גמורה, סימן שיש תשובה לא גמורה. אבל תשובה לא גמורה זה תשובה. כמו שאומרים בתפילה, החזירים תשובה שלמה. אז תשובה לא שלמה, זה גם תשובה. הוא גלין גאולה שלמה, גאולה לא שלמה, זה גם גאולה. רפואה רפואה שלמה, רפואה לא שלמה, זה גם רפואה. וככה כתוב בספרים, בכלי יקר, ומה שכתוב, שזה תשובה גמורה, זה לרבך דמילתא, זה המדרגה העליונה, זה לא פוסל את המדרגות האחרות, וגם השלה מלכות תשובה, כותב שיש 7 מדרגות בתשובה. במדרגה הכי עליונה, זה המדרגה של התשובה הגמורה, שלא ישוב לכסלו עוד, ועל זה נאמר, מקום של בעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים. גם רבי צדוק הכהן הבלובלין, בספר תקנת השבים, מונה 7 מדרגות של תשובה. וכן, זה התירוץ הראשון. תשובה ונפילה, תשובה ונפילה, זה תשובה. וכמובן, עוד פעם זה לא אומר, החטא ואשוב, החטא ואשוב, אז יהיו לו 100 פעם עם תשובה, לא יודע. תירוץ שני. ככל שאדם חוטא, יותר קשה לו לעשות תשובה. למה? ידוע. עשה אדם עבירה, ושנה בו, בה, נעשית לו כהיתר. כמובן זה לא היתר, אלא הרתיעה הפנימית, הרוחנית, החרדה של גודל החטא, הוא כבר לא מרגיש. אז מה? אז קשה לו לעשות תשובה. כי הוא לא מרגיש שזה עבירה. אבל הוא אשם, ודאי שהוא אשם. אבל זה נעשה יותר ויותר קשה. עיקר העונש של האדם זה על הפעם הראשונה שעוד לא נעשית לו כיתר. שהיצר הרע עוד לא יתאחז
אבל אחרי שהיצר הרע יתאחז, זה יותר קשה. דיברנו על זה, לא זוכר, כמה ימים. היצר הרע הוא כמו נחש, הוא ישופך עקב, אתה תשופנו עקב. הוא לקוד. זה יותר קשה לו. ולכן יש למאמץ שלו ערך יותר גדול. תירוץ שלישי. כאשר אדם מנסה לעשות תשובה, היצר הרע מתעצם. על פי כלל הפעולה והתגובה, אקציה ריאקציה. כשיצר הרע רואה בן אדם מיואש, הוא לא מטפל בו. מלאכתו נעשית על ידי אחרים. אבל כשאדם מתאמץ לעשות תשובה, היצר הרע מתגבר. הרבה פעמים אדם אומר, לא יודע, הייתי בכיתה י"ב, בחור טוב. מאז שאני בישיבה, יש לי יצרים חזקים שלא היו לי קודם. נו, בוודאי. היצר הרע נלחם על קיומו. מה, היצר הרע זה מישהו? ודאי זה מישהו. אתה מדבר עליו כאילו זה מישהו עם אסטרטגיה. ודאי זה מישהו. ומי זה המישהו הזה? זה אתה, אתה המישהו הזה. מה, אני יצר הרע? חצי יצר הרע, חצי יותר טוב. אז יש לו אסטרטגיה יצר הרע. ולכן, אם אדם עושה תשובה, היצר הרע תוקף. ואז האדם נופל. התוספות יום טוב מזכיר את זה. בפרקי אבות, לא יירא קרי לכהן הגדול ביום הכיפורים. זה נס. למה זה נס? הכהן הגדול, הוא ביום הכיפורים, הוא יירא קרי. תשובה, דווקא בגלל ההתעצמות הגדולה, אומר התוספות יום טוב, שזה יום הכיפורים וזה הכהן הגדול, אז היצר הרע תוקף ומביא לו קרי. אם כן, היצר הרע הוא מתעצם כאשר האדם מתקרב אל הטוב. אז אמרנו שלושה דברים. ארבע דברים עכשיו. לפעמים האדם אומר, אני אפילו לא מצליח להתמרמר. אפילו לא כואב לי שאני חוטא. אז אני אומר וידוי. אז אני מחליט לעשות תשובה. אבל זה לא שובר אותי. אבל אתה רוצה להתמרמר? כן. אתה רוצה שיחב לך? כן. אתה רוצה לעשות תשובה? כן. אבל אני לא מצליח להתמרמר. מה, באופן מלאכותי אני אתמרמר? תשובה. נאנס, חשב לעשות מצווה, ונאנס, נחשב עליו כאילו עשה את המצווה. רצית להתמרמר, ואתה לא מצליח. אי אפשר באופן מלאכותי, זה לא תיאטרון. אז זה כאילו התמרמרתי. כי וידוי בלי התמרמרות, זה לא וידוי, אומר הרמב״ם. זה סתם וידוי דברים, אומר דברים. רשמנו, בגדנו, גזלנו. ואפילו לא חושב על המילים. אז מה אמרנו? ההתאמצות היא... ההתאמצות עצמה היא תשובה. ככל שאדם חוטא, התשובה נעשית יותר קשה, כי נעשית לו כהיתר.
ועוד אמרנו, שככל שאדם עושה תשובה, היצר הרע יותר נלחם על קיומו. ועוד אמרנו, שאם לא מצליח להתמרמר, כי קשה לעשות תשובה בלי להתמרמר, אבל כבר לא מצליח, כי היא נעשית לו כיתר, אז זה נחשב אונס. ומה הפתרון? זה מה שמטריד אותנו. כיוון שפה אדם נמצא בפלונטר, אז כמובן יש פתרון. קפוץ! תדלג! כן, אבל זה לא כל כך פשוט. מה זה לדלג? תשובה מאהבה. דילוגו עליי אהבה. כן, אבל איך אדם מדלג? תשובה. הוא חייב להכניס בתשובה מרכיבים של אהבת השם. ככה יש שדרשו את הפסוק. שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בבונך. נו בוודאי, מה החידוש? לא רק שמה החידוש שואלת הגמרא יום הפיבה ועמוד בית, אלא זה סתירה. כשלת בבונך. אבון זה מזיד. כשלת זה שוגג. מתרץ את הגמרא, על ידי שעושה תשובה, זדונות, תשובה מהירה, זדונות נהפכות לשוגגים. תשובה מהווה, זדונות למצוות. כשלת בבונך. כלומר, זה מה שהגמרא אומר. בעלי המוסר אומרים, הכיוון השני. הפכת את האבון לכשל. הפכת את המזיד לשוגג בגלל ההרגלים. אז מה הפתרון? שובה עד השם אלוקיך. לשוב אל ריבונו של עולם. מה זה לשוב אל ריבונו של עולם? אל ריבונו של עולם, אהבה. צריך להכניס אהבת השם. אלא מה אנשים אומרים? אהבת השם זה לא אנחנו. אדרבה, אהבת השם זה מדרגה גבוהה, ואם אנחנו חוטאים, זה מכבה אהבת השם. אז איך יהיה לנו אהבת השם? זה מדרגה לילה לילה. לפעמים הזכרנו בשם הנציב, אהבת השם של כל אדם, ואהבת השם של יחידי יחידים. תשובה. כל דבר שהוא מדרגה עילאית, כמו אהבת השם, כמו שהרמב״ם מתאר בהלכות תשובה פרק י', באהבת תשגה תמיד, הוא חולה אהבת השם. גם המדרגות העליונות הן שייכות לכל אדם פשוט במידה מזערית. ולכן במסילת ישרים הרבה פעמים בפרקים הראשונים הוא נוגע במדרגות ששייכות לפרקים האחרונים. אבל אנחנו לא שם. קצת כן. כל אדם הוא קצת צדיק. כל אדם הוא קצת חסיד. כל בהמה יש קורטוב של מוסריות. כל צמח יש קורטוב של חיים, כמו בהמה. כל הדומם יש קורטוב של תנועה, אטום, כמו בצומח. אין ניתוק בין המדרגות. יש תחנות ביניים. לכן, גם אדם פשוט, כמונו, שלא שייך למדרגות גבודות, עליונות, שאל אהבת השם, לכל אהבה אני, אבל הוא שייך במידה מסוימת
אחרת לא היה כתוב בכל הפוסקים שיש מצוות תרי"ג מצוות לאהוב את השם. אחרת לא היינו מזכירים את זה פעמיים ביום, שלוש פעמים, וזה לא יודע, ואהבת את השם אלוקיך. אדם, גם פשוט, הוא יכול לגעת במידה מסוימת באהבת השם. ואז הוא פורץ את כל הפלונטרים שאמרנו קודם, שהוא לא מצליח, והוא קם, והוא נופל, והוא שוגג, כי הוא התרגל, ויצר הרע, על ידי אהבת השם. אהבת השם, גם אדם פשוט, הוא יכול. על ידי אהבת השם, לא רק שאדם מדלג מדרגות, קופץ מכשולים, כשלת, אלא גם הוא אוהב לקיים מצוות. מה שאנשים מדברים כל היום, אני לא מתחבר עם המצווה הזאת, אני לא מתחבר, הוא לא מתחבר. מה פירושו לא מתחבר? הוא לא מאוהב במצווה. אבל למה הוא לא מאוהב במצווה? כי הוא לא מאוהב בשם. מי שמאוהב בשם, מאוהב במצוות. גברת שכנה, את יכולה לשמור לי על התינוק? כן, בשמחה, גברת. אז פה יש בקבוק, ופה יש חיתולים. לא, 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 לא. אני לא מחליף. למה? זה מגעיל אותי. ואת התינוק שלך? זה לא מגעיל. כי אני אוהב אותו. כיוון שאוהבת את התינוק שלה, זה לא מגעיל. כיוון שאוהבת את התינוק... אגב, יש גם בפעוטון לפעמים, גננות, לא יודע איך זה נקרא, מטפלות, הן לא מחליפות את התינוק. או לא מחליפות אותו בשעה האחרונה, כי זה מגעיל אותם. אז הוא מגיע הביתה עם אדום וכולו וכולו. מה זה פה? זה מגעיל אותה, בא בטענות, חפשים מקצוע אחר. אם כן, אדם הוא מאוהב בתינוק, הוא מאוהב בקצה של הציפורן, הוא מאוהב בטיפה קטנה של לכלוך, הוא מתקן. מה שאדם לא מתחבר, כוונה הוא לא מאוהב. הוא לא מאוהב בשם. אז הוא לא מאוהב בשם, הוא לא מאוהב במצוות. אז כל המצוות הן לא לתורך. אבל אהבת השם זה מדרגה גבוהה. נכון. אפשר לקיים מצוות מתוך משמעת. אני לא אוהב את המצוות, אני שונא את המצוות, אבל חייבים. נכון. זה אפשרי. זה גם חייבים. זה כובש. אבל בדורות האחרונים זה לא הולך. למה זה לא הולך? זה לא הנושא. זה לא הולך. ולכן, אדם צריך מידה מסוימת, כורטוב, של אהבת השם. אהבת השם, מאוהב השם, מתלהב מהשם, מתגעגע אל השם, איך אומרים? מורעל על השם. מורעל זה שם, כן? ושמתם, שם, תורה זה שם. שמתם, שם לא תם, זכה שם חיים, לא שם לא חיים, מורעל ושם חיים. הוא חייב. אחרת, כמו שאמרנו, עושה תשובה נופל, עושה תשובה נופל, עושה תשובה נופל. כי הוא כבר לא מתמרמר, כי הוא כבר לא מתרגש, כי הוא כבר לא מתלהב, כי הוא כבר לא מאוהב אל ריבונו של עולם. אז איך אדם יגיע לאהבת השם? זה לא בעיה. גם במיוחד בדורות האלה. שקשה מאוד אהבת השם. כי אדם, כי מאהיבים על האדם הבלים של העולם הזה. אוכל ובגדים ומוצרי צריכה והנאות מלהיבים אותו ומאהיבים אותו. ואדם לא יכול להיות מאוהב בשני דברים בבת אחת.
יש דברים אפשר, שני דברים בבת אחת. אני יכול להבין סוגיה, אביי, אני יכול להבין את ההפך, הרבה. אני יכול להבין מה אנחנו אומרים, אני יכול להבין מה הרומאים אומרים. אבל אני לא יכול להתאהב במה שאני אומר, או מה שהרומאים אומרים. גם בכיוון הפוך, לא תחמוד. איך אני לא אחמוד? הרי אני חומד. תכניס לעצמך חמדת השם, אז כבר לא יהיה מקום לחמדה אחרת. כמו כוס כל כך מלא, שיהיה אפשר להכניס דבר אחר. אז גם פה, אדם, הוא מלא כל כך הרבה חמדות של הבל, הוא אין איפה לדחוף חמדת השם. אז כדי לדחוף חמדת השם, חייבים לעשות ציפוי אומנותי. לשיר בתפילה, מהתחלה עד הסוף, לנגד עם גיטרה וכן הלאה. אבל הוא לא מאוהב בשם, הוא מאוהב בגיטרה. אז איך אדם מגיע לאהבת השם? מכל השאלות ששאלנו, זו השאלה הכי פשוטה. איך מגיעים לאהבת השם? קונים ספר וקוראים את הפרק, אהבת השם. איזה ספר? איזה ספר לא? יש ספר אחד של מוסר ושל אמונה שאין לו פרק אהבת השם? לפעמים זה ארוך, לפעמים זה קצר. זה כתוב בכל הספרים. לפעמים זה לא כותרת של פרק, זה מפוזר. כמו מסילת ישרים, זה נמרח לכל אורך הספר. יש ספרים שזה פרק שלם, חצי פרק, מלא ספרים. איך להתעורר, איך להתאהב בריבונו של עולם. אתה אומר, אני לא מרגיש. חכם בלילה, אז מה אם אתה לא מרגיש? מה אתה רוצה שזה יבוא לבד? תסביר לי משפט פיתגורס. אני לא מרגיש משפט פיתגורס. אז תעזוב את האוניברסיטה, מה אתה רוצה? דברים חשובים, הם לא באים לבד, הם באים על ידי עמל. אם זה חשוב, צריך להפוך עולמות. זה חשוב לך אהבת השם? כן. אז אתה חושב שזה בוא לבד? כן, אני לומד גמרא ותוספות. כן, גם תמשיך. אבל צריך ללמוד בספרים, א', שמסבירים לך מה זה אהבת השם, ב', שמסבירים לך איך להגיע לאהבת השם. וזה מלא. כל יום חצי שעה, כל יום רבע שעה, לא יודע, כל יום שעה. איך להעצים אהבת השם? הקטנה, בדרגה שלנו. אבל זה לא משנה שזה קטן. זה עולם אחר. זה איכות אחרת לגמרי. אהבת השם. על ידי אהבת השם, אדם מצליח לפרוץ את כל המכשולים האלה. קודם הסברנו למה זה קורה, והסברנו גם זה שווה, גם עם כל החיים ככה זה יהיה. תעשה תשובה טיפול, תעשה תשובה טיפול, תעשה תשובה טיפול. גם כל החיים יהיה ככה. זה לא נקרא פושע, והקדוש ברוך הוא אוהב אותך. האם הנשמה הזאת שווה? איך הוא שאל? הקדוש ברוך הוא עדיין חפש בנשמה כזו, הנכנעת לחומר כל פעם מחדש. בוודאי, בוודאי. הקדוש ברוך הוא אוהב. נכון, הקדוש ברוך הוא כואב לו שאתה נכנע מחדש, אבל הוא אוהב שאתה מתאמץ כל פעם מחדש. ואף על פי שההתאמצות הזאת היא לא תמיד מלאה רגש ומלאה התמרמרות, בכל זאת אתה מתאמץ. אתה לא מניח את הנשק, אתה לוחם ולוחם ולוחם. אז הקדוש ברוך הוא מאוד אוהב את זה. כשאדם הוא לוחם, גם אם הוא נופל. בעמי אירופה הייתה שירה לעורר רוח החיילים. שירת רולן. רולן, קצין צרפתי, רולן. בצרפתית יש נון אפית. מה שאין בשפות אחרות, מה
מה שמעורר שאלות תמיד בכתיבת גיטין. כי אם אתה כותב רולן, זה לא השם שלו רולן. זה רולן. אבל בעברית אין נון אפית. יש ככה, איך כותבים ג'ורג'. אז אשכנזים כותבים בלט זיין שין, ג'ורג'. וספרדים כותבים זה. אבל זה נושא אחר שלא ניצר לגיטין. אז הקיצור, הקצין הזה רולן, החברים שלו, הקצינים האחרים, קינו בו ותפרו לו מלכודת שיהרג על ידי הסרזינים. סרזינים זה ערבים. כלומר, הוא עבר בתוך מעבר צער, ובשני הצדדים היו סרזינים, ואז מלמעלה התנפלו על הצבא שלו וחיסלו אותו לגמרי. והיה לו, הייתה לו קרן, והוא תקע בקרן, טוטו, טוטו, לקרוא לעזרה. והם שמעו ולא באו. והוא חוסל עם כל הכוח שלו, לא נשאר אחד. אבל הוא לחם. הוא לחם במסירות עצומה. ואותה שירת רולן שימשה כזה מין פיוט, התלהבות לגבורה הצבאית, אבל פי שהוא נפל בקרב, הרולן הזה. אבל הוא לחם. אגב, להבדיל בין קודש לחול, אלחנן נטלי, שנהרג שם על ידי ערבים, הוא לחם במסירות עצומה. אחר כך חקרו, מצאו את הערבים, חקרו, והם הרגו אותו, אבל הוא לא נכנע, הוא לחם ולחם. אז נכון, העיקר, אתה לוחם, אתה לוחם, אתה לא מוותר, אתה לוחם אף על פי, שאתה לא מתרגש, ואף על פי, ואף על פי, אז הקדוש ברוך הוא אוהב את זה. אבל אחר כך אמרנו, אבל אם אני רוצה לצאת מזה, אז אתה צריך איזה דילוג, דילוגו על האהבה. אתה צריך אהבת השם. ואף על פי שמדרגות עליונות של אהבת השם, זה לא אנחנו. אבל קצת מזה, זה כן אנחנו. כמו שאנחנו לא בעולם הבא, אבל אנחנו מעין עולם הבא, שבת. משהו. זה מעין עולם הבא. איך אמרו בעלי המוסר האשכנזים? גשמק. גשמק זה טעם, טעם, ריח. אז זה גם שווה. אם כן, אותו דבר כאן. קצת הוא תואם את אהבת השם. קורא ספרים על אהבת השם. ספר ראשית חוכמה של רבי אליהו דוידס, שלא היה אשכנזי עם שם כזה, ושר אהבה וכולו, כל כך הרבה נתיבים. טוב, עד כאן, יש לו שאלה. דרכי קניין של אהבה. אדם חושב מה הנשמה שלו, שבאמת הנשמה שלו מאוהבת בשם, חושב שהוא כן מאוהב בשם. זה לא שהוא מרמה את עצמו. גם אדם חילוני מאוהב בשם. גם אתאיסט מאוהב בשם. רק הוא לא מודע לזה. זה מה שהוא אוהב באמת. טוב. כן, כן, הוא צריך לדבר. הוא גם מאוהב בשם. הרבה, הרבה מאוהב. טוב, זה שלי. זה שלי. שלום לכולם, צהריים טובים. בסדר, זה. ברשות הרב.